מי בא לבקר אתכם היום? גם אני הבאתי לכם. רוצות לראות? תחזיקי לי את זה רגע. הבאתי לכם. גיטרה של קופיקו! לא, לא טוב? בסדר? הבאתי לכם גם ספר שירים של קופיקו! וואו, איזה יופי. לא טוב? בסדר, אוקיי. הם פשוט מתרגשו. הבאתי לכם גם קופה של קופיקו! איזה יופי. מה אומרים? קופה התלהבות, יופי. כן, כן. מה אומרים, נויה? זה עוד מתנה בגלל שאתם כאלה מתוקות. הבאתי לכם חוברת של קופיקו. איזה כיף! וואו! רוצות לעשות תמונות? כן. יאללה, בואו, תסתובבו, תקלו לאימא. תגידו בננה! בננה! חזק, חזק, בננה! בננה! תגידו שושנה! שושנה! תגידו קורונה! קורונה! וואי, ממש תודה, איזה כיף! קיבלנו מתנות מקופיקו! הנה, אתם יכולים לראות את זה! קוקו! בוא נפתח ראשון את הבובה! Hehehehe